בעבר הייתה קונספציה שהשחקנים צריך למכור אותם. אתה עושה אליפות, אתה מגיע לאיזה שלב בתים באירופה כמו בעונה שעברה, יש הצעה תמכור. עכשיו, יש איזושהי התפכחות והבנה שלמכור את השחקנים במיליון וחצי, שני מיליון יורו, זה בחינם. כי אתה הולך וקונה שחקנים במחיר הזה, אז מה עשית בזה? בוא נניח שיאנקל'ה היה מוכר עכשיו את חזיזה בשתי מיליון, תאבו פאני, אני זורם איתך בשתי מיליון, והיה מקבל הצעה כמו הצעה פלניץ' בשתי מיליון. היה אוסף שישה מיליון יורו, נכון? כן. זה נשמע הרבה. אבל הגביע השוקו הזה שאתה מדבר עליו, הקונפרנס, מכניס לך את אותו כסף. ועכשיו, איפה הנפילה? אתה מקבל את השישה מיליון יורו, מרפא את הארנק, הולך, יוצא לקניות, קונה בשלושה מיליון יורו. נופל, מביא בול יד כזה, מביא כל מיני נפלים כאלו שהיו פה בשנים, ה ה ה שקדמו לשנים של ההצלחה. אתה מרסק את כל המועדון למטה, כולל הליגה, ואז כל היופי הזה שיש בסמי עופר, ה-sold out, הזה שאנשים בוכים, מתחננים למועדון, לכרטיסים, הגיעו, לא יודע, מסוף העולם, בשביל לבוא ואין כרטיסים, הכל נעלם, הכל מתפוגג. מועדון כדורגל צריך לשמור על הנכסים שלו, הנכסים שלו זה שחקני הכדורגל שלו. אם יש הצעה שוברת שוויון, כמו מכבי תל שקיבלה על זהבי, 8 מיליון דולר על שחקן להעברה בתוך ישראל, זה הצעה שוברת שוויון. מיליון, שתיים, שלושה מיליון. זה גרושים ביחס למה שהמועדון יכול להרוויח. אם מכבי חיפה מגיע לליגת אלופות, דורון, מכבי חיפה לוקחת 80-90 מיליון שקל. גם אם ימכרו את כל השחקנים של הקבוצה, לא יקבלו את הסכום הזה. אז לכן, תשמור על הנכסים שלך, כל שנה תעשה אירופה. אל תמכור, רק תקנה. אם אני כמו קונה את פיירו ב-1.8, למה שאני אמכור את מעוז ההגנה שלי ב-1.8 באותו מחיר? Okay. אני לא אקנה את פיירו, אם אין לי כסף, אני אשמור על ההגנה שלי. אני לא אמכור את ה... אבל היו... אם יהיה הצעות מחו"ל, אתה רוצה להגיד שמגבי תעמוד בדרכו בשתי של... בשתי מיליון היו. יורו, זה לא למכור, זה להפסיד. זה להפסיד כסף. בחמישה, בשבעה, בשמונה אז, מיליון יורו. אז יורק למה כברו לאבו פאני וחצי? כי לא הייתה ברירה, אם לא, לא היה חותם. אז זה לפנים משורת הדין. אבל סתם אתן לך דוגמה. עכשיו נגיד פיירו נותן הצגות של כדורגל. הצגות של כדורגל. יש הצעה. אני נגיד אז... הוא כמו איגביני, הלוואי, ייתן קמפיין בליגת אלופות, יעלה אותנו לשם. תבוא ואת... קבוצת פרמר תבוא ליג קטנה. קבוצ... ליג זה לא בעיה. אני אדבר, תבוא קבוצה מהליגה הבלגית, תגיד 4 לא? מיליון יורו. אתה מוכר? אתה מוכר? לא. לא, לא. אבל, אבל עכשיו קנית ב... אני, אז אני... מה זה משנה? אבל תגיד לי, מה אני... אני פיצוצייה? מה, אני קונה מלבורו בשביל למכור אותו ולהרוויח? לא. אני רוצה לקדם את מכבי חיפה. עם ההצעה על 8-10 מיליון יורו, אין בעיה. למ עוד פעם שחקן בשני מיליון יורו, שמתי שמונה מיליון יורו בכיס. אבל אם ההצעה היא על ארבע והרווחתי רק שתיים, ויש סיכוי שבשני מיליון יורו שאני קונה אני נופל, כי אני קונה שחקן בהרבה, הרבה, אה, עוד פעם בהרבה כסף ואני לוקח סיכון. כל רכישה של שלומי שחקן... שלומי פס כותב, עם כרטי ועם כפר שתיים שיש, ש... שחקן של מכבי חייב להיות מינימום חמישה מיליון. מכבי חיפה האליפות הגדולה, אלון מזרחי, ויתרו עליו לטובת מכבי תל אביב. ויתרו על אייל ברקוביץ', שוב, אלו באמת, ברקוביץ', רביבו, לא הייתה ברירה, הם הלכו לליגות מובילות. אבל אנחנו זוכים גם את שלומי ארבטמן, שנמכר לקבוצה מבלגיה, ואת טישרה, אחרי עונה אחת גדולה. פה, זה היה שיא השיאים. אומרים לי שאתה צודק. טישרה, טישרה נמכר, טישרה נמכר במיליון יורו. מיליון יורו. כמה מכבי חיפה קנתה את המחליף שלו את בוליאט? מיליון אתה מחליף סוס בחמור? מה עשית בזה? מה עשית בזה? אתה לוקח זקן שהצליח אצלך במיליון, אתה מוכר אותו במיליון, הולך לקחת סיכון על מיליון? אם אני ממנף, אני לוקח עכשיו מיליון יורו, אני רוצה להרוויח. אני שם אותם, לוקח סיכון, הולך לבורסה. או שנפלתי על הפרצוף, קנתי בבוקר, אין כלום, או שקמתי עם 30 מיליון. אתה אומר, תשמע, בן אדם גמבלר, אבל הוא הולך על, על משהו, הוא הולך על איכות. יש עסקים. הוא הולך על איזשהו סיכון מסוים, אבל לסכן מיליון בשביל להרוויח את אותה מיליון? נכון. מה עשיתי בזה? אני הולך איתך גם. מה עשיתי בזה? הולך איתו. אם פיירו ייתן עונה גדולה, ותבוא קבוצה, כמו שנחמאני אומר, מה פרמייר ליג, ותשים עשרה מיליון פאונד, על המאק, תלך בהצלחה, שיהיה לך בהצלחה, נקנה עוד פעם שחקן בשתי מיליון. תבוא קבוצה, תיתן שלוש-ארבע מיליון, תודה רבה. אני לא מוכר את השחקנים שלי בשביל גרושים. אני לא קונה שחקן בשתי מיליון, בשביל להרוויח מיליון, שאני לוקח מאירופה שבעים, שמונים, תשעים מיליון שקל. ברגע שישנו את הדיסקט הזה לגמרי, ואני אומר לך ש... אבל הם בדרך שם. הם כבר חזק מאוד שם, נשאר אולי טיפה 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 לחזק בורג אחד או שתיים, זהו גם במחיר של לשדרג חוזים, כי אנחנו, מכבי חיפה, בנינו קבוצה אדירה שיכולה לשלוט פה לאורך שנים בכדורגל הישראלי, ולעשות פה כמה אליפויות רצופות, ובמקביל למנף את זה להצלחה באירופה. חייב להגיד לו כפיים על מה שהוא אמר עכשיו. כפיים על כל מה שאמרת, אומרים לי איזה אנרגיות אתה. שיעור בכלכלה. לא, וזה איש עסקים, אחי, שהוא רגע עסקי, וכל הכבוד. נכון. לא פציתי פה, אפילו לא הפחדתי לך.